מכל חברים, כאן הריבות סרטון סתם בלגייז עם דן. מי שלא יודע שאנחנו חוזרים. יאללה חברים. אנחנו מקווים להיות הכי טובים שלנו. ננסה. אבל זה לא יהיה כל כך פשוט. מה זה דן עושה גם לך? סרטון שלי. דן? יאללה חברים. דן, אתה איתי במטה. אני כחול. דני לא איתי, אבל אני לוקח את דני. לא, אני יותר טוב מדני, אבל לא בטוח שאני לוקח. בואו נדבר, אני יודע. יואו! אחי, כמעט נפלתי. 1-0 לפתומי. טוב, צודק. עכשיו 2. לא! עוד שנייה! הגנתי עליו. תשימו גם אתם גול עצמי. וואי, זה קרה. פשוט נפלתי לשער. גם דן. אני יכול עכשיו 2. מה הוא עושה? איזה נפסים. מה הוא עושה בשייטים? אוי! עוד שנייה הגנתי. קרס לי דווקא שיכולתי לזה. וואי, 2 לנו. טוב, דן, תצפה בי. דן, אתה מבטיח לי, נכון? דן, אתה צופה? כן, כן. יאללה, חברים. דן, מה אתה אומר? אני אנצח? לא. לא? לא. סבבה. חבר'ה, אולי באחרון אני אפסל בכוונה, כי אני רוצה להראות לכם איך עושים טריק קטן. סבבה? אני אראה לכם איך עושים את הטריק שקופצים מעל הלייזרים האלה. לא בטוח זה יעבוד לי, אבל רוב הסיכויים שזה יעבוד. טוב, יאללה, עכשיו אני אראה לכם, אבל אני אפסל בכוונה. תקלו איך עושים את זה. לא רוצה לשתות? לא חברים. אתם תראו, דן תגיב לי לתרגיל, אני לא בטוח להצליח אותו, אבל זה תרגיל קשה מאוד. אני אעשה אותו שיש חומה מלאה. אי אפשר בלי חומה מלאה. טוב, הוא פשוט דחף אותי, אז לא יכולתי. אני נצחק! איך רוצה אתה? כולה. אתה לבנה. אני כחול. אלכוהול. נו, איזה נובים. איזה נובים יש לך, וואי. יש לך נובים. אבל אתה חייב לצפות. וואי! קפצתי עכשיו. נו, מה אבל?
שוב מסתכלים. וואו. איך הגעתם לשמונה? כי הפגענו. טוב, יש לך לא כזה נובים. טוב, צודק. הפגעתי לכם פשוט 9. יש אותה. אני יכולה למה אני ניצחתי? זה אני תשפה בי. יאללה. חברים. הספקתי להראות לכם כל החולים, אז אני אראה לכם עכשיו שיהיה חומה. פשוט אני רוצה לגלות לכם את שיהיה חומה. עכשיו, שיהיה חומה מלאה. לא בטוח עובד. וואי, עוד שנייה הצלחתי. זה את זה שהכניסיתי את זה, אבל יש עוד משהו שאתה יכול לעבור בין הקוביות. אני אראה לכם את זה עכשיו. לא אותה את זה. כן, חברים. דן, מי אתה? זה עשה לי מפעמל. זה יצא לי. אני צהוב, אני צהוב. חברים, זה היה סרטון היום.